מה קורה חברים? כאן ליאור ואיתי אילי גיימינג, תגיד שלום. תגיד שלום. שלום. והיום אנחנו עושים אתגר הסלפי הרנדומלי. נלך למישהו רנדומלי, פה אנחנו איפשהו בשטח, ונבקש ממנו סלפי. ונראה איך זה יהיה. נחזור אליכם שיהיה מישהו. אוקיי, יאללה, בוא ננסה. בואי יובן, איפה יובן? ילד, אפשר סלפי? יש פה, אני לא עבד, אמר לא. לא, איתך. איתי? אפשר? למה? אתגר, אנחנו עושים אתגר. הבנתי, אז בוא עם הנוף. סבבה? יאללה. אתה רוצה עם הילד? יאללה. ליאור, צלם אותי גם. תודה. כמה סלפי אתם צריכים? אחד. אחד. תודה. כן, וואי, אני לא מאמין. הם צוחקים עליך. אשכרה, הצלחנו, הסלפי לא יצא טוב. וואי, מקווה שנהנתם מאתגר הסלפי, ויאללה, ביי. ביי.